מחזור י"ב תיכון עירוני ב' על שם יצחק רבין מודיעין. בואו נקבל את מחזור י"ב במחיאות כפיים סוערות. מצד ימין י"ב אחת עם המחנכת גילי סלמון. י"ב אחת עם גילי סלמון. הרבה מחיאות כפיים לראשונים המקסימים שלנו. ושוב איתכם נצא לראות באור, ושוב איתכם נרקוד את כל הלילה, כי אליכם רצינו לחזור. מגיע להם מחיאות כפיים לי"ב אחת. ושוב איתכם עם ערב נתעורר, ושוב איתכם נשמח כולנו יחד ולשירכם נשיר פזמון חוזר. ושוב איתכם גם י"ב 2 עם אסף קרסי כאן מצד שמאל, בואו נקבל אותם. ושוב איתכם אנחנו שלכם בכל השירים שלנו. ושוב איתכם ושלום עליכם ועלינו. י"ב 2 עם אסף קרסי כמחנך, הרבה כבוד. י"ב 3 עם איריס גולדפר וגלית חזן כאן בצד ימין. הנה י"ב 3 מגיעים עם המחנכות המקסימות שלהם. ושוב איתכם בבית המואר, ושוב איתכם כי דרך אין אחרת בלכם שירנו זה יושר. ושוב איתכם ננשום את הכחול, ושוב איתכם בדרך המוכרת, הנה יומכם זורח וגדול. הרבה כבוד לי"ב 3 עם איריס גולדפר וגלית חזן. את סיגל קסלר אתם מכירים כי היא מחנכת י"ב 4. הנה סיגל קסלר כאן למעלה מצד שמאל. ושוב איתכם י"ב 4 עם סיגל קסלר. י"ב 5 עם אופרה סוריה. י"ב 5 בוא ניתן להם כבוד לי"ב 5 כי הם מגיעים מצד ימין. כל הנשמה ושוב איתכם הרבה נשמה בי"ב 5 עם אופרה סוריה. הרבה מחיאות כפיים לי"ב 4 וי"ב 5. אנחנו שלכם וכל השירים שלנו. ושוב איתכם ושלום עליכם ועלינו על כולנו. ושוב איתכם אנחנו שלכם וכל השירים שלנו. ושוב איתכם ושלום עליכם ועלינו על כולנו. י"ב 5 עם אופרה סוריה, ואחריהם בצד קל נקבל את י"ב 6 כאן בצד שמאל עם ריקי סיטון מחנכת הכיתה.
י"ב 6 עם ריקי סיטון עולה לבמה, בוא ניתן להם מחיאות כפיים. ארץ זבת חלב, ארץ זבת חלב, הרבה חלב ודבש בכיתה י"ב 6 ולא פחות בי"ב 7 עם אתי רובינשטיין. הנה הם באים החברים החמודים מי"ב 7 עם אתי רובינשטיין. י"ב 7 עם אתי רובינשטיין עולים לבמה, הרבה כבוד, עכשיו דממה, י"ב 7 על הבמה. ואחרונים חביבים, י"ב 8 עם אנלי פרחודניק. אנלי פרחודניק כאן בצד שמאל. י"ב 8 אנלי פרחודניק היא המחנכת, מגיע להם כבוד, אחרונים חביבים. הנה י"ב 8 עולים על הבמה. בואו ניתן כבוד למחזור י"ב וניתן לו מחיאות כפיים. נקבל במחיאות כפיים את המנחים שלנו בן, נועה ונועה. ערב טוב לכם אורחים יקרים. אני נועה קרן. אני בן סיגל. ואני נועה שני. אנחנו, בוגרי מחזור י"ב, זוכים לעמוד כאן, גאים ונרגשים להנחות את ערב זה. ברצוננו לאחל ערב טוב לכבוד ראש העיר מר חיים ביבס, ראש מינהל החינוך, הגברת בתיה שוכן, מנהלת בית הספר הגברת ריקי נגרי, יושב ראש הנהגת ההורים מוטי סיטון, צוות בית הספר, הורים יקרים וחברינו תלמידי מחזור י"ב. חברינו לשכבה הכינו לכם ערב מטורף, וכל מה שנותר לכם זה להישען לאחור ולמחוא כפיים כשצריך, גם אם זה לא הילד שלכם על הבמה. אז מה צפוי לנו הערב? יחולקו תעודות הצטיינות כמיטב המסורת. לאחר קצת נאומים וקצת תודות, נסיים עם מופע שלא תוכלו לשכוח כל כך מהר. התחלנו כאנשים חסרי קואורדינציה, זייפנים וחסרי כל כישרון.
אך לאחר אין ספור חזרות, הקלטות, המון צילומים ועבודה קשה, הכנו לכם מופע מהסרטים. בנימה זו, אנו גאים להזמין את מנהלת בית הספר, הגברת ריקי נגרי. ריקי נגרי, שליוותה אותנו וטבחה בנו במהלך השנים. ריקי היקרה, הפכת את בית הספר למקום שכיף להיות בו. דאגת לקבל את פנינו בחיוך בכל בוקר. תמיד היית שם לאחל לנו בהצלחה ולהרגיע אותנו לפני כל בגרות. ולא שכחת לבקר בטיולים השנתיים. ואף ליווית אותנו לפולין. תמיד הרגשנו שדלתך פתוחה עבורנו, ועל כך אנו מודים לך ומעריכים אותך. כבוד ראש העיר מר חיים ביבס, סגן ראש העיר מר מוש לוי, ראש מינהל החינוך הגברת בתיה שוכן ונציגי המינהל, הורים, מורים, אורחים יקרים ואחרונים, בוגרי מחזור י"ב, ערב טוב. בעוד ימים ספורים מסתיימות להן 6 שנים בבית הספר עירוני ב', ואתם עומדים לצאת לתחנה הבאה במסע חייכם. כמו בכל מסע איכותי ומשמעותי, היו עליות ומורדות, היו אכזבות והיו הצלחות. את חלקכם אני מכירה עוד מהיותכם ילדים קטנים, וזה מרגש לראות כמה בגרתם. לאורך השנים חווינו יחד רגעים מרגשים, שמחים לצד התמודדויות עם קשרים ואתגרים. אני גאה בכם על הדרך שעברתם ועל הבוגרים האיכותיים שהנכם. תלמידי היקרים, היום אתם עומדים לצאת לתחנה הבאה במסע חייכם. זוהי תחנת חיים מאוד ייחודית שאליה הכנו אתכם 6 שנים. ניסינו להיות לכם מוסד חינוכי המשלב לימודים, יצירה, חשיבה מקורית ועצמאית, יחד עם חינוך ערכי, תרבותי ואזרחי. חינכנו אתכם למצוינות בכל התחומים, ועודדנו אתכם להוביל ולהנהיג, ובעיקר להיות בני אדם ערכיים שבוחרים להשפיע ולהיות מעורבים בחברה הישראלית. אני בטוחה שהבסיס שרכשתם, הערכים, הדוגמה האישית, החינוך בבית הספר ובבית, כל אלה יעמדו לרשותכם במסע חייכם. למסע שעברתם בעירוני ב' יש שותפים לא מעטים שזו הזדמנות להודות להם. תודה להנהלת בית הספר המובילה יחד עמי את בית הספר בנחישות ועם הרבה אהבה ואמונה. תודה ללימור גלעד, מנהלת חטיבת הביניים, שנוטעת את השורשים לעבודה המקצועית והערכית, לאילנה בלום, סגניתי ואחראית כיתות ייחודיות, לראומה שריכזה אתכם בחטיבת ביניים, ליועצת אביבית ולצוות המורים שליווה אתכם לאורך השנים במסירות ובמקצועיות. תודה לצוות המנהלה על העבודה המסורה והדאגה היומיומית לצרכי התלמידים והצוות, ולג'קי השומר שלנו כמובן. תודה לראש העיר מר חיים ביבס, לאנשי מינהל החינוך ולמפקחת בית הספר על העזרה ועל התמיכה בכל דבר ועניין. תודה לכם ההורים על שהפקדתם בידינו את היקר לכם מכל. תודה על שיתוף הפעולה הפורה. אני מברכת אתכם על שגידלתם בנות ובנים כאלה, ואני משוכנעת שהם יעניקו לכם ולנו הרבה נחת וגאווה. תודה מיוחדת לנציגי הנהגת ההורים וליושב ראש ההנהגה מוטי סיטון. תודה לדנה אלון, מנהלת החטיבה העליונה, על ההובלה המקצועית, על המסירות ועל העשייה הערכית והמבורכת לטובת התלמידים ובית הספר. תודה והערכה רבה לצוות השכבה שליווה אתכם בשנים האחרונות במסירות ועשה הכל כדי להכין אתכם לעתיד. ליועצת השכבה אורה קרמי ולכל צוות המחנכים, אסף, איריס וגלית, סיגל, אופרה, ריקי, אתי ואנלי. ואחרונה חביבה, הרכזת, המחנכת, הלב והנשמה של השכבה, גילי סלומון. תודה על ההובלה, על הערכים שהענקת לתלמידינו, על המסירות והעובדה שלרגע לא הפסקת להאמין בדרך ובהם.
ואתם תלמידי היקרים. רגע לפני שאנו נפרדים, התכוננתי הרבה שזה לא יקרה, אבל זה לא עובד לי. אבקש להודות לכם, תלמידי שכבת י"ב, מחזור י"ב, על הזכות ועל החוויה המשותפת והמשמעותית והמעצימה, על הכוחות שהענקתם לי ולצוות, להמשיך במלאכה החשובה של החינוך. תודה אישית מיוחדת לביתי בכורתי שי, שגם היא מסיימת היום, על ההבנה כי כאן בבית הספר לא יכולתי להיות לה אימא, אך היום אני מרשה לעצמי להיות גם אימא נרגשת כמו כל אחד מההורים כאן. שי בכורתי ובוגריי היקרים, אני רוצה לאחל לכל אחד ואחת מכם שתמצאו בעצמכם את האומץ לרצות, את התבונה לבחור ואת הכוח לבצע. האמינו בעצמכם, ביכולות שלכם לפעול, לשנות ולהגשים חלומות. אני מאמינה בכם. היו ברוכים, וכדבריו של המחנך הדגול יאנוש קורצ'אק, היו זהירים במעשים, אך נועזים ונטולי רסן בחלומות. לכו לשלום, שמרו על עצמכם, וזכרו שמשפחת עירוני ב' תמיד תשמח לראותכם. המשך ערב נעים. תודה רבה למנהלת בית הספר, הגברת ריקי נגרי. אני מתכבדת להזמין את כבוד ראש העיר, מר חיים ביבס, לשאת דברים. ערב טוב לכולם. ערב טוב כמובן למכובדים היקרים שנמצאים איתנו כאן, כמובן סגני מחזיק תיק החינוך מויש לוי, ראש מנהל החינוך בתיה, חבר מועצת העיר, מחזיק תיק תרבות נוער וספורט אלעד שמעונוביץ', חבר המועצה שחר מאון שגם ביתו מסיימת היום את י"ב, יחד עם אלון שמידת, מנהל אגף התרבות שלנו שגם ילד מסיים, וכמובן אני מחבר את זה ביחד עם ריקי שעמדה כאן והתרגשה מאוד, משום שמה לעשות, תמיד שמדובר בילד שלך זה מרגש, אז אני מאחל לכולכם ולכל הבוגרים המדהימים שלנו המון המון הצלחה. כמובן מכובדיי כולם, יושב ראש הנהגת ההורים, המורים, צוות בית הספר, ההורים היקרים שנמצאים איתנו כאן, והכי חשוב זה הבוגרים היקרים שלנו שמגיע להם ישר כוח גדול. אני שמח וגאה לעמוד כאן בבית הספר ולברך את הבוגרים, אבל היום אני התחלתי את הבוקר שלי בעירוני ב', ולפני בדיוק 5 שנים קיבלנו החלטה לקחת מתוך הצוות מנהלת יחד עם צוות מדהים להוביל את בית הספר. ישבתי היום לראות את הלהט בעיניים של המנהלים, של המורים, של כל האנשים היקרים שנמצאים פה, להבין את כל מה שקורה בבית הספר הזה, מה שקרה בשנים האחרונות, ולהבין לא רק שבית הספר עירוני ב' עלה על המסלול, אלא הפך לאחד מבתי הספר המצטיינים והטובים שלנו בעיר מודיעין מכבים רעות, וזה הודות ותודות לעבודה המדהימה שנעשית כאן. אז החלטתי, אחרי שראיתי את הלהט בעיניים של המורים, שהם רוצים לתת עוד שעות, אז שהמנהלת תפקח על השעות ותעשה את זה כמו שצריך, ותעשה את כל מה שצריך על מנת שהילדים יקבלו את כל מה שצריך, כי אתם הכי חשובים לנו. הבוגרים היקרים שלנו, אתם מסיימים היום את השלב הראשון, את השלב של הלימודים, בגרויות וכל מה שנלווה לזה. קיבלתם מצד אחד את המטען הערכי המשמעותי שבא קודם כל מהבית, מההורים. צוות בית הספר, החינוך, עם המעטפת של מנהל החינוך והעירייה ביחד, ואתם במרכז, ואני בטוח עם המטען הזה אתם יוצאים לקראת השלב השני שיתחיל אצל חלקכם בעוד שבועות, בעוד חודשים ספורים. חלקכם אולי הקטן גם ילך לשנת שירות, אבל אני בטוח שלקראת השלב הזה אתם יוצאים מטען משמעותי לשלב שהוא משמעותי לא פחות, שלב השירות הצבאי. בתקופה ובעידן בו השירות הצבאי הוא לא מובן מאליו, כאן בעיר מודיעין זה מובן מאליו, וזה בזכות הבוגרות והבוגרים המדהימים שיש לנו כאן בעיר, גם בשנים שעברו וגם במחזור הזה וגם בבית הספר הזה. ואני בטוח, כמו שבעשור האחרון אנחנו מובילים באחוז הגיוס, באיכות הגיוס,
בקצינים שלנו, בהרבה מאוד דברים מרכזיים, כך גם הבוגרים שלנו, בית הספר עירוני ב', מחזור שלנו, המחזור היקר, גם הוא ימשיך ולהביא לנו המון המון גאווה לבית, להורים, לעיר מודיעין מכבים רעות, ושנמשיך ביחד להתגאות על כך שיש לנו את הנוער והצעירים הטובים ביותר במדינת ישראל. אני בטוח שלקראת השלב השלישי אחרי השירות הצבאי, חלקכם המשיכו אולי לקצונה, לקבע, חלקכם אולי יהיו המפקדים העתידיים של צבא ההגנה לישראל, אבל אנחנו מחכים לכם כאן כדי שתחזרו לכאן לעיר מודיעין מכבים רעות, ועל מנת לעשות זאת אנחנו מקדמים לא רק תוכנית שלב א' של למעלה מ-12,000 יחידות דיור, אלא תוכנית שלב ב' עם 30,000 יחידות דיור נוספות, על מנת שאנחנו נראה את הצעירים שלנו חוזרים, כולל העובדה שאנחנו לוקחים 20-25% מהפרויקטים עבור זוגות צעירים זכאי דיור, ומתוך זה עבור הצעירים שלנו. לא רוצה עוד לבנות רק לצעירים שיבואו במקומות אחרים, אלא שההורים יוכלו להשאיר כאן את הילדים בעיר שלנו מודיעין מכבים רעות. לצד זה, ואני אומר לכם כבר להורים שיש ילדים יותר גדולים, ממש בתקופה הקרובה זה יקרה, אז תתכוננו על מנת להשאיר כבר את אלה שעזבו, להשאיר אותנו יחד כאן בעיר, אבל אנחנו ממשיכים. יצאנו לבנייה של שלוחה של מרכז אקדמי כדי לבנות לכם, בדיוק אתם, אלה שבעוד 3 שנים יסיימו את השירות הצבאי, לחזור לכאן וללמוד כאן למי שירצה. אבל, ולא רק זה, אנחנו ממשיכים לפתח את העיר ביחד, וב-20 השנים בעצם, מהתושב הראשון עד היום, כאשר אני מסתכל ואני רואה את מערכת החינוך, שאני רואה את בית הספר הזה, בבתי ספר אחרים, שאני רואה את השילוב המדהים של ההורים, הנהגות ההורים, המורים, התלמידים, עם מינהל החינוך ועירייה ביחד, אני גאה על כך שנפלה בחלקי הזכות להיות ראש עיריית מודיעין מכבים רעות, ולהיות ראש עיר של הבוגרים הטובים ביותר שיש לנו במדינת ישראל. אז אני רוצה, יאכלו לכם הכל, יברכו אתכם ההורים והמורים, אבל אני רוצה רק ברכה אחת: תלכו לשלום ותחזרו לשלום אלינו בריאים ושלמים, אמן כן יהי רצון. תודה רבה לראש העיר מר חיים ביבס. אנו מודים לך על הכבוד שהנך חולק עמנו. אנו גאים להזמין את דנה אלון, מנהלת החטיבה העליונה, שליוותה אותנו ב3 השנים האחרונות באהבה, בתבונה ובאכפתיות. דנה יקרה, תמיד מצאת זמן להקשיב לכל הרעיונות שלנו, גם לטובים וגם לפחות טובים. וגם להרבה הרבה הרבה פחות טובים. דנה, תמיד נתת מענה לצורכנו. אנו אוהבים אותך מאוד ושמחים שנפל בחלקנו להכיר אותך ולזכות לשיתוף פעולה מלא עמך. ערב טוב לאורחינו המכובדים, השותפים לדרך ולחשיבה מטעם עיריית מודיעין מכבים רעות, משרד החינוך, לצוות בית הספר שהפך למשפחה השנייה שלי, משפחה שיש בה את הזכות לחלום ולהגשים עם המון אהבה. ערב טוב גם לכם ההורים ולתלמידי מחזור י"ב המהממים. כמדי שנה אני חווה בדיוק במעמד זה תחושת גאווה וסיפוק עצומים. במסגרת היערכותי למעמד זה מקוננת בי התחושה הדרמטית והמאתגרת גם יחד, כי זו בעצם ההזדמנות האחרונה לנסות ולתמצת בקצרה את המסרים ששאפנו להעביר לכם במהלך השנים, ולקוות שבהמשך דרככם מסרים אלו יקבלו משמעות ותבחרו לאמץ אותם להמשך חייכם כחיילים, כמנהיגים, כבעלי בחירה וכבני אדם. ואם במסרים עסקינן, הרשו לי לנתח את אחד הערכים אשר משמש נר לרגלי בכל פעילות חינוכית אותה אני חובה. בין שיחת מסדרון לפגישה פדגוגית רבת משתתפים, אני כמובן מדברת על תחושת המסוגלות. נתחיל בעצם מהמילה תחושה. למעשה, אם נחשוב לרגע מה מניע או מונע מהאדם פעולה, נוכל להבחין כי לתחושה יש מרכיב משמעותי בהחלטה לפעול. ולמה? לא פעם אנו נתקלים בסיטואציה בה אנו חשים כי עלינו להושיט יד, אך נמנעים מתוך אינטרס אישי או חוסר סבלנות. כאן עולה מהותה של ההכוונה של התחושה. לפי ראות עיניי, זהו מפעלו האדיר של כל גוף חינוכי אשר יש מחובתו לתת עליו את הדעת. ומי אם לא בית הספר, אשר חווה את תלמידיו לאורכם ולרוחבם של 12 שנות לימוד, יש בידו להכווין את התחושה של התלמיד, להכיר במצבו של האחר,
הוא להכיר בתחושת האחריות של התלמיד כלפי עצמו. אנו חווים וחשים את המציאות המורכבת שלנו כישראלים, כבני נוער וכבני אדם. תחושת האחריות שלי כאשת חינוך היא לעורר בתלמידיי את התחושה כי יש בידם, בפיהם ובלבבם לקום ולשנות. וביחס לעניין המסוגלות מתרחש כאן דבר מעניין. מצאתי דמיון מושגי בין המילה מסוגל למילה סגולה, כלומר ייחודיות. המיתוס היהודי הקדום מחייב וקורא לנו להיות עם סגולה, ולמעשה זאת הגשמה בפועל של היכולת האורגנית הקיימת בנו כעם. עד כאן המיתוס. מבחינתי מתרחש כאן דבר והיפוכו. נהוג להאמין כי מסוגלות היא מצטברת, כלומר היא נרכשת תוך כדי עשייה ובשלבים הנבנים זה על גבי האחר. אך מתוך ההקבלה המושגית בין סגולה למסוגלות, אבקש לומר כי הכישרון הסגולי עולה ומתפתח דווקא מתוך היכולת שלנו להאמין בעצמנו כייחודיים, לא לפחד לטעות, ומתוך כך ליצור את עצמנו במו ידינו. לאן היו מגיעים פיקאסו וביאליק, לו היו מאמינים כי אין בהם ולו איכות סגולית אחת להראות לעולם. אז תחושת המסוגלות היא המפתח שיוביל אתכם ללקיחת אחריות על כל בחירה שתעשו. ובחברה הישראלית יש הרבה מה לעשות. ואני מכירה אתכם. זכיתי לראותכם עוברים תהליכים מרגשים של שיפור, של התמודדות עם אתגרים, של יצירתיות במציאת דרככם הייחודית, להשפיע על מציאות אישית וסביבתית, והכל בזכות האמונה שזה אפשרי, כי השמיים הם הגבול והדרך דרך ארץ. לסיום, ברצוני להודות לצוות ניהול מצומצם ולצוות ניהול חטיבה עליונה על הובלת בית הספר ברגישות וביצירתיות פורצת דרך, עם הבחירה להציב את יעד בחירת הערכים במרכז כתפיסה חינוכית, שזו גאווה אמיתית להיות חלק ממנה. תודה למנהלת בית הספר, האהובה, ריקי נגרי, על חברות מקצועית שיש בה העצמה מחזקת, תוך הצבת אתגרים שמעודדים את כולנו לעשייה ולהגעה לרגעי הנחת הללו. תודה לגילי סולומון, רכזת השכבה, על